שלום לכם וערב טוב, ערב טוב. כנסת, מהדורת החדשות של ערוץ כנסת. אנחנו בשעה מוקדמת היום, וזה בעקבות ההפסקה שהמליאה נדרשה לה, על מנת שוועדת הכנסת תאשר פטור מחובת הנחה למספר חוקים שצריכים להגיע לשולחן המליאה. אז לכן אנחנו כאן היום עם המהדורה שלנו באופן חד פעמי, בצורה מוקדמת. מיד נהיה כאן עם כל החדשות שעשו את היום כאן בכנסת. הקרב על הטייקאווי, היום השני של הסגר השלישי, הסתיים לו היום. מיד נהיה עם כל הדברים האלו, אבל תחילה אנחנו מבקשים להתעדכן עם צביקה זרחי, הפרשן בכיר בכלכליסט, אודות המתרחש כרגע במסדרונות הכנסת. שלום צביקה. שלום נדב, ערב טוב. ערב טוב, אז בואו נדבר על התקציב ההמשכי. בקואליציה למעשה מבקשים להעביר היום, כבר הערב, את התקציב ההמשכי בקריאה שנייה ושלישית, אבל למעשה הדבר הזה תקוע כי ועדת הכנסת בראשות חבר הכנסת איתן גינזבורג מכחול לבן לא מתכנסת כדי לאשר פטור מחובת הנחה. נכון, והדבר הזה קורה אחרי שהיום בצהריים ועדת הכספים של הכנסת אישרה לקריאה שנייה ושלישית את החוק הזה, כמו גם את החוק שמקפיא את העלאת השכר הממוצע במשק בשנה הבאה. שר האוצר ישראל כץ היה בישיבות הוועדה הן היום ואין אתמול, וכץ, כמו גם הקואליציה, הליכוד, מבקשים לחוקק עוד הלילה את החוק הזה, אבל איתן גינזבורג מונע את כינוסה של הוועדה, מאחר שהחוק, העבודה עליו וועדת הכספים הסתיימה רק בצהריים, צריך להניח אותו למשך יממה במליאת הכנסת בטרם ההצבעה, אבל היות והכנסת כבר לא מתכנסת כל כך, רצו להשלים את הכל היום, לשם כך צריך פטור מחובת הנחה ש... מי שיכולה לתת את זה, זוהי ועדת הכנסת. גינזבורג וחברי כנסת בכחול לבן סבורים שהתקציב ההמשכי יש איתו בעיות. הם לוחצים גם לשחרר עוד תקציבים למשרדים בראשות נציגי כחול לבן, ובינתיים זה תקוע. מאחורי הקלעים נעשים ניסיונות להביא אישור החוק הזה עוד הלילה בקריאה השנייה והשלישית. כן, צריך להזכיר שחבר הכנסת גינזבורג, יושב ראש ועדת הכנסת מכחול לבן, חלק מהקואליציה הזו, אם תרצה, מהממשלה, ואנחנו רואים שם את המאבקים. צביקה, מה אומר התקציב ההמשכי? כי אנחנו יודעים שתקציב לשנת 2020, כאמור, בשבוע שעבר לא עבר, ולכן אנחנו נמצאים במערכת בחירות. מהו התקציב ההמשכי? התקציב ההמשכי בעצם מוסבר בכך שגם שנת 2020 מתנהלת ללא תקציב מדינה מאושר בקריאה שנייה ושלישית, ובשבוע הבא, זאת אומרת, החל מיום שישי הקרוב, המדינה תתנהל, זו השנה השנייה ברציפות לפי תקציב המשכי, כלומר תקציב שלא אושר על ידי הכנסת. מאחר שבשנה האחרונה, בשנת 2020, הוקצו עשרות מיליארדי שקלים למלחמה בקורונה, הן מבחינת הבריאות והן מבחינת סיוע למשק, למובטלים, לעסקים ועוד, אזי מסגרת תקציב המדינה המשכי בשנה הבאה, ב-2021, החל מיום שישי הקרוב, תפחת בכ-100 מיליארד שקלים, אלא אם כן בעצם יחוקקו את חוק התקציב ההמשכי, שבעצם יוכל להחזיר את מדינת ישראל למסגרות הקיימות היום. ועל כן בעצם זהו מאוד שלב קריטי, כי יש צורך לאשר את התקציב ההמשכי. צריך גם לומר שהחל משנת 2021 החזר החוב של ישראל יגדל בין היתר בגלל ההלוואות שהיא לקחה למימון הקורונה והסיוע למשק, ולכן בלעדי התקציב, חוק התקציב ההמשכי, חוק יסוד, אז ישראל תעמוד במצב כלכלי קשה, כיוון שמשרדי הממשלה יהיו כמעט משותקים. כן, ולמעשה אנחנו מדברים היום על שלושה חוקים שצריכים לבוא לשולחן מליאת הכנסת, שאחד מהם זה למעשה גם מענקים שקשורים לקורונה, נכון? נכון, סך הכל מה שקרה הוא שבשנה שעברה, השנה בעצם תוקצבו מענקים לקורונה שישוחררו, יבוצעו בשנת 2021. אז המסגרת התקציבית בעצם שוריינה, אבל צריך לחוקק חוק שיאפשר את חלוקתם, ואם זה לא יעשה היום או עד הראשון לינואר, אז לא יהיה ניתן לחוקק את זה עד לחקיקת החוק הזה. לכן אנחנו באיזשהו פלונטר, אבל אני מניח שבסופו של דבר יימצא לזה איזשהו פתרון, גם אם זה יהיה בעוד חלוקת כספים למשרדים שבראשם עומדים נציגי כחול לבן. צבי זרחי, פרשן בכיר בכלכליסט, תודה רבה לך על הדיווח הזה. תודה רבה.
אז זה מה שקורה ממש עכשיו במסדרונות הכנסת, אבל עוד מוקדם יותר בוועדת החוקה, חוק ומשפט, ביקשו לאשר את התקנות, תקנות הסגר, הסגר השלישי שאליו נכנסנו, ודרמה נרשמה שם, כאשר לא היה רוב לקואליציה, מה שנקרא הקרב על הטייקאווי, באופוזיציה ביקשו לאשר את הטייקאווי מהמסעדות, אבל בסוף הכל נפל, והקואליציה הצליחה לגייס את הרוב הנדרש, והתקנות עברו, לא כמו שאתמול בוועדת החינוך, הן לא עברו. עכשיו לנושא הזה ולנושאים נוספים, מצטרף אלינו כתבנו יניר קוזין. שלום יניר. שלום נדב. אז כאמור, התקנות עברו, הסגר יוצא לדרך, איך נאמר? הממשלה יכולה לנשום. כן, לגמרי. בעצם מה שאנחנו ראינו היום בוועדת חוקה, זה מחזה די יוצא דופן, צריך להגיד את האמת, מה שאנחנו רואים בדרך כלל בקואליציה הנוכחית. פתאום הסכמה של הרגע האחרון, זה לא היה ברור בכלל שהדברים האלה יוכלו להסתדר. מה שקרה ברגע האחרון זה בעצם שאנשי כחול לבן החליטו לאשר את הסגר כמות שהוא, בעצם את כל תקנות הסגר שאנחנו מכירים, ממש אותו הדבר, בלי שינויים שרצו, למשל, איסוף של האמזון מהחנויות, מהמסעדות, סליחה, או טיפולים של רפואה משלימה, כל הדברים האלה לא אושרו. עם ההבטחה של הממשלה, פתאום מקבלים את ההבטחות של הממשלה, שהדברים האלה ישתנו בשבוע הבא, כלומר בשבוע הבא יהיה אפשר לעשות טייקאווי ממסעדות. כחול לבן אפילו למעשה, היו ממש על חודו של קול, מכיוון שמרב מיכאלי, שהיא רוצה לייצג נגיד את מפלגת העבודה בוועדה, היא הגיעה במקומה, איתן גינזבורג, אמר, אני עם מפלגת העבודה בקואליציה, מרב מיכאלי היא סוג של, איך נאמר, מישהי שמתמרדת בקואליציה, אני אייצג את מפלגת העבודה, ואכן על חודו של קול, בעצם על קולו של איתן גינזבורג, הוועדה אישרה את התקנות הללו, עם הבטחה כאמור של שבוע הבא שהממשלה אולי תעשה כמה וכמה תיקונים, אבל הסגר נמשך במתכונתו הנוכחית. כן, עוד היום יניר בוועדה אחרת, ועדת הכנסת גם של חבר הכנסת איתן גינזבורג, שכאמור יחשב גם בכותרות הערב הזה, הם דנו במספר נושאים. אחד הנושאים שעלו זה למעשה החלפת יושב ראש ועדת החוץ וביטחון חבר הכנסת צביקה האוזר, לאחר שעזב את גוש כחול לבן, אבל בסוף הנושא הזה פשוט לא עלה. נכון, כי שם חוזרים לסורם המתחים והיריבויות בין כחול לבן לבין הליכוד, ושם לא היה רוב בעצם להחליף את צביקה האוזר באיתן גינזבורג, שהוא המועמד של בני גנץ לתפקיד יושב ראש ועדת החוץ והביטחון. בעצם אתה מבין שהדברים צריכים להיסגר ברמות נוספות, כלומר זה לא ילך שעכשיו הליכוד יבוא ויתמכו באיתן גינזבורג, בלי שהם מקבלים משהו בתמורה מהצד השני. אני צריך לומר, נגיד המינוי שהביא יושב ראש הכנסת יריב לוין של של היועצת המשפטית לכנסת שגית אפיק, זה אושר בוועדה גם בקולות של כחול לבן. יכול להיות שיש שם אפשרה גם בעניין הזה של ועדת החוץ והביטחון, אבל הדברים לא הולכים חלק. דבר נוסף נדב, זה ועדת הכנסת הייתה אמורה להצביע על תאריכי הפגרה, כלומר להוציא את הכנסת לפגרה באופן רשמי, גם זה ירד מסדר היום, כלומר אפילו הדברים הפרוצדורליים האלה לא עוברים חלק. כן, אבל נמשיך עם אותה ועדה, ועדת הכנסת, שהתכנסה יותר מאוחר היום, לדבר בנושא פרישתה של חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון, על ידי הבקשה של מיקי זוהר מהליכוד. גם זה לא עבר בסופו של דבר. לפני שנדבר, בוא נראה קטע קצר. חבר הכנסת מיקי זוהר, כל השיח שאתם מנסים לנהל, כאילו מישהו פה עשה את טובה למישהו, לא, אני לא מתגוננת, אני עונה לך את זה כמו שצריך שזה יהיה. למה עשינו את זה בנפרד? עשינו את זה כי לי היה חשוב לשמור על סיעת כולנו. את עכשיו אומרת נכון, שהוא לא אמת. לא נכון. עכשיו זה ממש לא נכון. לא בגלל זה עשינו את זה. בסדר? אני אפריך את דברי את ברשותך בכבוד רב. אוקיי. עשינו את זה משיקולים כלכליים בלבד. בדיוק. אוקיי. בדיוק. וזה זאת אומרת שאת רצית להיות עצמאית, את עכשיו לא אומרת אמת. אז בסוף חבר הכנסת מיקי זוהר משך את ההצעה הזו. כן, אני טועה ביני לבין עצמי כל פעם איך אפשר להציג את איך נאמר, את הפנקסנות והפרוצדורות האלה לצופה הרגיל ולנסות לגרום לו להבין. אז ננסה לפשט בצורה בשורה תחתונה. היה כאן מאבק נוסף בין גדעון סער לבין הליכוד, ספציפית לגבי יפעת שאשא ביטון. הגדרתה כפורשת הייתה יכולה לסבך אותה מאוד בריצה עם גדעון סער, ביחד עם האוזר והנדל, ובעיקר זה עניין של כסף. יכול להיות אפילו 10 מיליון שקלים היו נגרעים אם היו מציגים את שאשא ביטון כפורשת והיא לא הייתה מתפטרת מהכנסת. גדעון סער הצליח בכל מיני מהלכים פוליטיים, גם עם החרדים, אני מעריך שגם עם הרשימה המשותפת, לגרום לכך שלא היה רוב לליכוד שוב גם בוועדה הזאת, ולכן
הליכוד משך את הבקשה שלו, אם תרצה, בקרב ראש בראש בנתניהו לגדעון סער, גדעון סער רושם לעצמו עוד נקודה אחת קטנה בקרב הזה, ומוכיח שבכל מה שקשור לתרגילים פרלמנטריים ולחצים פרלמנטריים, יש לו כמה וכמה שפנים בשרבול. כן. יניר, לסיום, היום תדרוך של מנכלית ועדת הבחירות, אתה יודע, רגע לפני הבחירות, אנחנו ממש מתקרבים לשם, אנחנו שם, אנחנו במערכת בחירות, לתדרוך לעיתונאים שלמעשה מדברת על כל ההנגשה של הקלפיות השונות, ואיך תיראה מערכת בחירות 2021, לפחות מועד א', נאמר. כן, אני חושב שאולי הבשורה הגדולה מתוך האירוע הזה, זה קודם כל ההנגשה לכל מה שקשור לתקופת הקורונה, ודיברנו על הקלפיות היהודיות למצביעים חולי קורונה, וקוראים לזה עמדות עצבה וסע, כמו היבדק וסע, זו קלפי, סוג של קלפי ניידת שמגיעה עד לכניסה, עד ממש לפתח הרכב של אותו חולה קורונה, הוא מצביע מתוך הרכב, הוא לא יוצא החוצה, הוא מצביע מתוך הרכב, משלשל את המעטפה לתוך הקלפי מתוך הרכב, ונוסע לשלום, זה אם תרצה הפשרה, במקום שתהיה קלפי שתנדוד בין בתי החולים או המאומתים, הם יגיעו אל הקלפי כדי להצביע, כדי לאפשר לכולם להצביע, אם אני לא טועה, התעשייה שמדובר בתשע קלפיות שונות. זה נכון. כאלה במלוניות, הקלפיות האלה של עצבה וסע, בבתי האבות, בבתי החולים, כל מיני סוגים של קלפיות כדי לאפשר לכולם להצביע. אתגר לא קטן עבור ועדת הבחירות המרכזית, נראה שהם חשבו על זה במהלך כל האיומים של החודשים האחרונים, שהנה עוד רגע אנחנו יוצאים לבחירות, ואין ספק שעוד דבר יהיה קשה, זה עניין הספירה. הם מתחייבים כמובן לתוצאות תוך שבעה ימים, נזכיר שבאמצע יש את ליל הסדר ואת הפסח, אין ספק שזאת תהיה משימה לא פשוטה בכלל, וכמובן הספירה בחללים, איך סופרים בדיוק, מורכב מאוד. כן. יניר קוזין, כתבנו, תודה רבה לך על הדיווח הזה. דוד מלך, תודה לך. אנחנו חוזרים לוועדת החוקה, חוק ומשפט. מי שהצביעו נגד הסגר, נגד התקנות שהביאה הממשלה, הם בין היתר גם חברי הכנסת של סיעת ימינה. הם דרשו הקלות מסוימות בסגר כדי להצביע בעד, אבל סורבו לפחות על חלקן. איתנו חבר הכנסת מתן כהנא, ימינה, שלום לך. שלום, ערב טוב נדב. אז בואו נדבר על הדרישות שביקשתם מהממשלה, בכדי שתצביעו בעד. אנחנו דרשנו לחסן את כל הצוותי המורים והגננות, אנחנו דרשנו טיפולים רפואיים משלימים, ואנחנו דרשנו טייק-אווי כדי לא לפגוע ברבבות בעלי מסעדות, שהסגר השלישי הזה הולך ממש לתקוע אותם. כן, אבל למעשה, כמו שאמרתי, הממשלה אישרה חלק מהדברים בשיחות איתכם לצורך העניין, את הנושא החיסונים של צוותי ההוראה, רק נושא הטייק-אווי למעשה... נכון, שתיים מתוך שלושת הדרישות שלנו בעצם התקבלו, אבל הדרישה השלישית והלא פחות חשובה לנושא הטייק-אווי לא התקבלה. אנחנו בעצם אומרים לליכוד, הבאתם אותנו לסגר שלישי, אתם אפילו מתגאים בהם בסגר הזה, בינינו זה כישלון נוראי שהגענו למצב הזה, אבל אוקיי, הבאתם אותנו. למה לקחת את המסעדנים האלה, שגם ככה נמצאים במצב מאוד מאוד קשה, הרי אנחנו יודעים שבטייקאווי אנשים לא נדבקים, בואו נאפשר לאנשים האלה להתקיים, את המינימום האולימפי נאפשר להם, גם את זה הם לא יכלו לעשות לצערי, שוב, מכל מיני שיקולים פוליטיים קטנים, ולכן לא יכולנו להסכים לדבר הזה. כן, חבר הכנסת כאן, אני רוצה לדבר איתך על הנירות, ואת יודע מה, על הבלבול שהצופה בבית או הצופה חווים, כי בסופו של דבר מגיעה הממשלה, הדמות הסמכות בסופו של יום, לאחר שהיא שומעת את אנשי המקצוע, מחליטים לבצע סגר, נכון או לא נכון, אנחנו לא ניכנס לזה, ואז אתם מגיעים לכאן לכנסת ודורשים לבטל, וממש על כולו של... על חודו של כל, חבר הכנסת גינסבורג לא היה, הייתם למעשה מפילים את הסגר הזה, אחרי שהוא נכנס אתמול לתוקפו בחמש אחר הצהריים, היום הוא יכל להיות מבוטל. נדב, אנחנו לא רצינו להפיל את הסגר הזה, למרות ששוב, אנחנו טוענים שמה שהביא לסגר הזה זה התנהלות כושלת וחסרת אחריות של הממשלה. אבל אנחנו חושבים שבעת הזו, עכשיו, לשבור את סופית, לוודא הריגה על מטה לחמם של כל המסעדנים האלה, זה לא היה צריך לקרות עכשיו. ולכן, גם אם עכשיו זה היה נופל, הממשלה הייתה הולכת, מתקנת את הדברים שצריכים לתקן, ומביאה את זה לוועדת חוקה, חוק ומשפט, עוד יום, עוד יומיים, והיינו חוזרים לעשות את הדברים שהממשלה רצתה. אבל במצב הנוכחי לא יכולנו להסכים לדבר הזה. כן, בוא נדבר על מה שקורה עכשיו בכנסת, מסדרונות הכנסת. למעשה כולכם כאן, חברי הכנסת, פשוט נמצאים בעוד, ממתינים. אנחנו נמצאים כאן, שוב, מתוך אחריות לאומית, כי אנחנו רוצים להעביר סעיפים שקשורים בתקציב,
כדי שכבר בתוך המערכת בחירות הזו שאנחנו נמצאים בה, משרד האוצר יוכל איכשהו לתפקד גם בתוך הכאוס התקציבי הזה. אני מבין ששוב פעם, בגלל מלחמות פנימיות בין הליכוד לכחול לבן, הנושא לא מגיע לוועדת הכנסת, ומי שהוא לא מגיע לוועדת הכנסת, הוא גם לא יגיע למליאה. שוב אנחנו רואים שמלחמות פוליטיות קטנות של אנשים שלא אכפת להם מהעם, אכפת להם רק מעצמם, גורמות לזה שאפילו את המעט שצריך לעשות, אנחנו לא מצליחים לעשות. כן, אז זה קורה. עכשיו אתם תצביעו בעד התקציב ההמשכי או שגם... אנחנו כן, אנחנו רוצים באמת, שוב, לאפשר את מה שאפשר לעשות, כדי שלמשרד האוצר יהיה יכולת לתפקד בתוך הכאוס הזה, אנחנו רוצים לאפשר את זה. לצערי, שוב, בגלל מלחמות פנימיות בין הליכוד, כחול לבן, לך תדע מה קורה שם, גם את זה אי אפשר לעשות. כן, קודם אמר כתבנו יניר קוזין במלחמה, אם תרצה, בין גדעון סער לבין נתניהו. גדעון סער מרוויח עוד נקודה, אז במלחמה בין... גדעון סער לבנט, צריך לומר, הוא הרוויח שניים, בזה שהקדים את נפתלי בנט, הודיע למפלגה ולמעשה הפך את הסקרים, הפך את הקולות של המצביעים, זה ככה לפי הסקרים, והפך להיות המפלגה השנייה בגודלה, והדבר, הפעם השנייה, שהיא משתמש במונחי כדורגל, הכניס גול לבנט, כשהעביר את אלקין באותו היום שנפתלי בנט, הודיע להתמודדתו לראשות הממשלה. תראה, נדב, מה שאתה בעצם אומר עכשיו זה מה שאנחנו טוענים. אף אחד לא חולק על זה שגדעון סער הוא פוליטיקאי מוכשר, שבקי בנבחי המסדרונות של הכנסת, והביא אליו למפלגה עוד פוליטיקאי מאוד מוכשר, שגם הוא מאוד בקי בנבחי הפוליטיקה והטריקים והשטיקים בלשונו. אבל מה שמדינת ישראל צריכה עכשיו זה משהו אחר לגמרי. מדינת ישראל צריכה עכשיו מנהיג קריזמטי, מנהיג שהוא יזם בנשמתו, שמנהיג שניהל חברות הייטק בינלאומיות. אולי חבר הכנסת כהנא, גם אתם צריכים מישהו שמבין בפרלמנטריזציה, אם תרצה. כי תראה, ראינו את כחול לבן. חברי כנסת חדשים, כרובם, אם לא כולם, וראינו איך זה נגמר. נדב, לא אלמן ישראל, נפתלי בנט, הוא כבר 8 שנים בגזרה הזו, מכיר היטב גם את השדה הפוליטי ואיפה שאני, הוא לא פרייר, בסדר? אבל עכשיו אנחנו לא צריכים את השטיקים והטריקים, עכשיו אנחנו צריכים מישהו שהוא יזם, מישהו שמנהל, מישהו שיבוא עם רעיונות מחוץ לקופסה, איך להוציא את ישראל מהמשבר שהיא נמצאת בו, מישהו שהוכיח את עצמו, גם בשנה האחרונה, גם כשהיה בממשלה, גם כשהיה באופוזיציה, הוכיח שהוא עובד בשביל העם, ולא עוד אנשים שמתעסקים בטריקים, ואיך לדפוק את השני, ואיך להכניס לו קטנה בפריים טיים. זה לא העניין. מדינת ישראל צריכה עכשיו משהו אחר, והמשהו אחר הזה זה נפתלי בנט. כן, בוא נדבר על פנים ימינה, אם תרצה, הציונות הדתית. איך הולכים לרוץ? כי אנחנו רואים את המאבקים וההתכופפויות, את גישושי הידיים, מה שנקרא, בין נפתלי בנט לבצלאל סמוטריץ'. תרוצו יחד, זה ניסיון של סמוטריץ' לקבל עוד מקומות בעשירייה הראשונה. איך אתה רואה את זה? אנחנו כמובן רוצים לרוץ עם בצלאל ברשימה. זה נכון עכשיו להיות מאוחדים, זה נכון עכשיו לבוא ביחד לדברים האלה. אנחנו לכל אורך השנה האחרונה פועלים ביחד, ואני משוכנע שכך זה גם יהיה בסוף. כן, חבר הכנסת מתן כהנא, תודה רבה לך. תודה רבה, ערב טוב נדב. ערב טוב. אז נספר לכם ממש ידיעה מהזמן האחרון לפני דקות ספורות. רון חולדאי, ראש עיריית תל אביב, מודיע שמחר בערב ימסור הצהרה פוליטית חשובה. הוא אומר בעת הזו צריך לקפוץ מה שנקרא למים הפוליטיים ה... ארציים, ולא להישאר רק בעיריית תל אביב. אז הנה, עוד משתתף שמחר ימסור את ההצהרה שלו. איך הוא ישתתף בבחירות האלו, באיזו מתכונת? אנחנו כמובן נעביר לכם את כל החדשות האלו מחר, כאן, בערוץ כנסת. אנחנו ממשיכים הלאה. לאחרונה הגיש חבר הכנסת עודד פורר הצעה. לפי המתווה המענקים, יינתן לפי המתווה האמריקאי, שבו יינתנו הלוואות לעסקים, ואם יוכח כי... המשיכו את פעילותם והעסיקו עובדים, הם יקבלו את ההלוואה כמענק. חבר הכנסת עודד פורר מישראל ביתנו, יושב ראש הוועדה לקידום מעמד האישה, מצטרף אלינו עכשיו לקו הטלפון. שלום עודד. אהלן, ערב טוב. ערב טוב, אז בוא תספר לנו מה זה המתווה האמריקאי, למי שלא מכיר. תראה, המנגנון הוא מנגנון פשוט שאומר שעסק שסגור כבר 4 חודשים, מדובר באמת על שורה ארוכה של עסקים, שנפגעו הכי קשה במשבר הקורונה. הם זכאים לאיזשהו מענק הוצאות קבועות שמכסה אולי שליש מההוצאות הקבועות שלהם. עכשיו, ככל שעוברים החודשים האלה, העסקים האלה הופכים להיות עסקים בסכנת סגירה, שהמשמעות היא שהעובדים שלהם, שנמצאים כרגע בחל"ת, גם יפוטרו ולא יהיה להם מקום עבודה. אנחנו אומרים דבר מאוד פשוט. את אותו, הם יוכלו לקחת, בנוסף למענק שהם קיבלו, הלוואה באותו גובה, בגובה המענק הזה, ההלוואה הזו תינתן לתקופה ארוכה,
כשבשנה הראשונה כמובן לא מחזירים אותה, כמו שאר ההלוואות שניתנו, אבל כן יבחנו לגביהם שני דברים. האחד זה שאחרי שהם קיבלו את ההלוואה, ומהרגע שאישרו פתיחת העסקים, העסק פעיל 12 חודשים. השני זה שהעסק החזיר לעבודה לפחות 60% מהעובדים שעבדו בו. המשמעות היא שאני גם משמר את העובדים, גם מאפשר להם שיהיה להם מקום עבודה וחזרה, גם נותן לעסק את האינסנטיב להישאר פתוח במשך שנה ולא לסגור, למרות הקשיים, ואני אומר לך, ברגע שיצאו מהסגר, גם עסקים שיפתחו, ייסגרו ועלולים להיות בסכנה פשיטת רגל, ואז ההלוואה הזו הופכת למענק. המשמעות היא ששמים אור בקצה המנהרה לעסקים האלה שסגורים כבר תקופה ארוכה, מאפשרים להם לפעול, שומרים אותם חיים, מהחיים האלה, מדינת ישראל מרוויחה, היא מרוויחה את זה שהעובדים האלה מקבלים מזכורת ולא הולכים לשירות התעסוקה ולביטוח לאומי, היא מרוויחה את המע"מ שהעסקים האלה ישלמו, מס ההכנסה שהם ישלמו. עדיף למדינת ישראל לייצר אינסנטיב כזה כדי להשאיר את העסקים פתוחים, מאשר להטביע אותם בעוד הלוואה, שכרגע לא ברור אפילו איך הם יחזירו אותם. והכסף מאיפה הוא מגיע כחלק מהתקציב ההמשכי? בתוך התקציב, גם שהמדינה נתנה לקורונה, יש תקציב למשל להחזרת עובדים, תקציב של 6 מיליארד שקל להחזרת עובדים. המדינה ניצלה מתוכו אולי 10%. נשאר שם המון תקציב שכל הייעוד שלו זה החזרת עובדים. רצו הרי לתת מענקים של 7,500 לכל עובד, שיחזור לעבודה, שיטה שלא עבדה, אמרנו שלא לא תעבוד, היא באמת נכשלה. אפשר לקחת את הכסף הזה. אגב, העלות לפי התחשיב שאנחנו עשינו יחד עם לשכת יועצי המס, למודל האמריקאי, היא לכל היותר 3 מיליארד שקל, וזה כמובן בהנחה שהעסקים כולם שורדים. עכשיו, לצערי, כן, אצל הרבה מאוד מהעסקים, ההלוואה הזאת תישאר הלוואה ולא מענק. כן. חבר הכנסת פורר, בואו נדבר קצת פוליטיקה ברשותך. הנה, שמענו לפני רגע על הודעה של רון חולדאי, ראש עיריית תל אביב, מחר ב20:00 יפנה לכל בית ישראל, אזרחי ישראל, ויודיע שהוא מקים מפלגה. אתם נמצאים איתו בקשר? אנחנו בקשר עם רון חולדאי מתוקף תפקידו ותפקידנו, ראש עיריית תל אביב, איש ראוי, אני חושב שהוא גם היה עדיין ראש עיר טוב. אני לא יודע איזה הודעה הוא הולך להודיע, אבל אם הוא נכנס למערכת הפוליטית, זה טוב שעוד אנשים ייכנסו למערכת הפוליטית, ואנשים טובים. כמובן, אני מאחל לו הצלחה גדולה במפלגה קטנה. אני עדיין חושב שמה שמדינת ישראל זקוקה לו זה מנהיגות מנוסה, גם פוליטית וגם מקצועית וגם ציבורית, כמו שאנחנו מציגים, וגם אג'נדה מאוד מאוד ברורה. כן, אבל חבר הכנסת פורר, רון חולדאי למעשה יכול לפגוע בישראל ביתנו, שהוא פונה לחילונים, לתל אביבים, לתחבורה בשבת, מרקולים בשבת. ישראל ביתנו, אחת המפלגות הוותיקות בנוף הפוליטי, כבר יש הרבה מפלגות שקמו, אמרו שתתגאו בישראל ביתנו, וכבר המפלגות האלו הלכו לבית הקברות של המפלגות האופנה שקמות מעת לעת. אנחנו מפלגה עם אג'נדה מאוד ברורה, שמחויבים לאג'נדה הזו, הוכחנו שיש לנו מילה ועמידה ועמוד שדרה אל מול כל הפיתויים שהוצאו לנו, מתוך מגמה באמת להוביל שינוי במדינת ישראל, שהיא תחזור להיות מדינה שפויה, שתקום כאן ממשלה ציונית וליברלית, שתשים במקום הראשון את האזרחים שמשרתים בצבא, עושים מילואים, משלמים מיסים, ותאפשר להם גם את החיים שלהם כפי שהם בוחרים אותם, החל מנישואים ועד לאיפה הם מבלים בסוף שבוע. והנושא המדיני, מה שנקרא, הוא לא מעניין, כי אתה יודע, אנחנו מבקשים שהכינו לנו סקרים, מכוני הסקרים כאן בתקשורת, ואז לאחר קבלת הסקרים אנחנו פשוט לא יודעים כבר איך לחלק את הגושים. גוש ימין, גוש שמאל, כולם התערבבו. כבר פעם היינו שמים את ישראל ביתנו לבד באמצע, היום אנחנו צריכים לשים אנשים נוספים לבד. תראה, ישראל ביתנו היא מפלגה שהוכיחה מה האג'נדה שלה כיצירת מרכז לאומי וליברלי גדול. אני חושב שכרגע, כדי להתמודד גם עם המשבר הכלכלי שאנחנו נהיה בפוסט הקורונה, שהוא אחד המשברים החמורים שהכרנו, אנחנו באמת צריכים כאן ממשלה רחבה. גם הקורונה נתנה לנו הצצה למציאות שתהיה במדינת ישראל בעוד 10 או 20 שנה. כשאתה מגדל כאן מדינה בתוך מדינה, ואוטונומיה של קבוצת אוכלוסייה שעושה דין לעצמה במערכת החינוך, כי היא לא מלמדת מחשבים, מדע, אנגלית ומתמטיקה, ובאותה מידה היא גם עושה דין לעצמה בכל מה שנגע למלחמה בקורונה. בסוף, כל אזרחי ישראל האחרים שווים את המחיר. כשהאוכלוסייה הזאת הפוך להיות בהיקפים הרבה יותר גדולים, המדינה לא תוכל להמשיך להתקיים, ודווקא פה אני חושב שאנחנו מציבים חזון מאוד מאוד ברור, שאומר okay. לכל אזרח, תחיה איך שאתה רוצה, אבל אתה חייב להיות חלק מהקולקטיב שנושא בנטל, משלם מיסים ומשרת בצבא.
חבר הכנסת עודד פורר, ישראל ביתנו, תודה רבה לך ששוחחת איתנו הערב. תודה, ערב טוב. ערב טוב. גל עזיבות בליכוד הכניס חברי כנסת חדשים למשכן. היום הצהירו אמונים שלושה מהם. הנה. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. מתחייב אני. בשעה טובה ובברכה. מתחייב אני. בשעה טובה. תודה רבה. מתחייבת אני. בשעה טובה ובברכה. שבח שטרן, חבר הכנסת החוזר איוב קרא, וחברת כנסת חדשה, מתי יוגב. מצטרפת אלינו עכשיו. שלום לך, מתי. ערב טוב. שלום וברכה, ערב טוב לכולם. חיכית הרבה זמן, מתי, להגיע לכאן, להיות חברת כנסת מן המניין, נלחמת רבות בפריימריז, והנה היום זה קורה, אבל אתה יודע, צריך לומר, אמנם במערכת בחירות, אבל זה קורה. אכן כן. נלחמתי, רציתי, ואני מאוד שמחה ונרגשת להיות כאן. אני רואה במקום הזה מקום מאוד חשוב מבחינתי לשמש כשליחת ציבור למדינת ישראל, וגם אם מדובר בתקופה מאוד קצרה, יש לי תחושה שהמסוגלות שלי להנגיש את הקשר אליי תיצור פה איזושהי אווירה אחרת, וגם בשלושה חודשים אספיק לעשות קצת יותר ממה שכל אחד מסוגל לעשות. כן, מתי, את יודעת, זו הזדמנות נהדרת בשבילך, עכשיו כאן, בפלטפורמה הזו של להיות חברת כנסת, לנסות להתקדם, לקדם, להשמיע אותך כמתי יוגב, ואז אולי להתקדם בפריימריז עתידיים. זה משהו שנמצא בתכנון של הליכוד, הפריימריז? א', כן, זה נמצא בתכנון. אני מקווה שנדע להכריע בהתאם לטובת התנועה, ולא כל אחד יחשוב על טובתו האישית. את בעד פריימריז? אני, בהחלט. ברמה האישית זה נכון. חשוב לי שיהיו פריימריז. אבל אם טובת התנועה היא שלא יתקיימו פריימריז, אז לא יתקיימו פריימריז, אנחנו נדע לכבד הכל. לימדו אותנו משהו שקודם טובת המדינה, אחר כך טובת התנועה, ורק בסוף בסוף אנחנו צריכים לחשוב על עצמנו. זה מה שאני עושה. טובת התנועה זה אומר גם טובת יושב ראש התנועה? אני לא חושבת שאנחנו מסתכלים על זה ברמה פרסונלית. אני חושבת שברגע שאנחנו דואגים ליישר את הקווים ולדעת להגן על הנבחר שלנו, שנבחר בתוך התנועה שלנו, זאת האמירה החד משמעית. מי שמחליט מי שיהיה בראש תנועת הליכוד, זה נבחרי הליכוד, זה בוחרי הליכוד. לא כל מי שאחר כך מבקש לשנות אותו או משהו כזה. אנחנו מחליטים, אנחנו בחרנו, וכן, אנחנו נדאג שהוא יישאר שם. חברת הכנסת מתי יוגב, כן, צריך להתרגל לזה. חברת הכנסת מתי יוגב, את בפריימריז האחרונים בליכוד תמכת בגדעון סער, שהיום הוא כבר לא חלק מהליכוד. הובלת, היית שם בקמפיין של גדעון סער. לא חשבת להצטרף לתקווה חדשה? זה לא עלה אפילו לרגע במחשבה שלי. אני תמכתי בגדעון סער כי גדעון סער חבר. היה חבר ונשאר חבר והכל בסדר. תמכתי בו כי האמנתי בו וחשבתי שאפשר לעשות שינוי בדרך אחרת. אני מקבלת את הכרעת הבוחרים כדרכי בכל מערכת בחירות דמוקרטית. היום אני עומדת, לא רק היום, אלא הרבה לפני, אני עומדת לצידו ומאחוריו של ראש הממשלה הנבחר שלנו, ואני כאן ואני לא מתכוונת ללכת לשום מקום אחר, גם אם תהיה הצעה מאוד מפתה, וחשבו גם על זה. במפלגת תקווה חדשה, החברים שם שעזבו את הליכוד, מדברים על הליכוד, את יודעת, במונחים ובסיסמאות מאוד כואבים כלפי החברים שם, השינוי, נאמר ככה, שעשתה התנועה הזו והחברים שלה. את שותפה לתחושה הזו? לא. אני חושבת שבתנועה כמו שלנו יש מקום להתבטא בכל שלב ובכל רגע, בוודאי ובוודאי שהתקיימו פריימריז. יש אנשים שהחליטו ללכת ולתמוך בגדעון סער שהגיש את מועמדותו, וזו הייתה נקודת הזמן שהיינו צריכים לקבל החלטה. ברגע שהתקבלה ההחלטה, אין יותר מחשבות נוספות לדעתי, כי אין דרך אחרת ואין חלון הזדמנויות. זכותם ללכת, אני מכבדת את החלטתם, זה כבר לא רלוונטי מבחינתי. אני חושבת שכאן אצלנו אנחנו יודעים לדבר, אנחנו יודעים לנהל דיאלוג כן. בינינו, וכך אנחנו צריכים להמשיך. חברת הכנסת החדשה, מתי יוגב מהליכוד, תודה רבה לך. תודה רבה לך. טלוויזיוני ראשון כחברת כנסת, נכון? אמת.
אז אנחנו שמחים שזה נעשה כאן אצלנו, ואנחנו עוד נמשיך לדבר, תקופה ארוכה לפנינו. תודה רבה. אוקיי, תודה רבה לך, נדב, ותודה רבה לכם. זהו, אנחנו מסיימים את החלק הזה של הערב שלנו, את מהדורת החדשות, ועוברים לציוצי ערב. הנה.